עכשיו הפרשייה הראשונה של תרומה, הוא מתחיל לדבר השם משה לאמור, הפרשה הראשונה שמתחילה כך עם פסוק הכי שכיח בכל התורה, וידבר השם משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו לי בו תיקחו את תרומתי וכולו. ובהמשך, אחרי שהוא מונה את כל המרכיבים של המשכן שצריך להתנדב, אז הוא אומר, הפסוק אומר, ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכם, ואחר כך הפסוק מסיים, ככל אשר אני מראה אותך. תבנית המשכן ותבנית כל קהילה וכן תעשו. עד כאן הפרשייה הראשונה. אחר כך זה מתחיל בכלים, אחד לאחד. קודם כל אהרון עם הכרובים, אחר כך שאר הכלים והמשכן עצמו. עכשיו, יש סימן מאוד מאוד יפה, נתחיל עם רמז יפהפה של פרשתנו. יש ביטוי שמופיע בהקשר למשכן, הכלים של המשכן שלוש פעמים, פעמיים בפרשתנו ועוד פעם אחת בסוף פרשת צווה. הביטוי הוא זר, זהב, סביב. יש שלושה כלים שעושים עליהם זר, זהב, סביב. קודם על הארון. ועשית עליו זר זהב סביב, זה כתוב בהמשך, בפרשה של הארון. אחר כך השולחן שבא בהמשך כתוב, ועשית לו זר זהב סביב. ובסוף פרשת צווה, המזבח הקטורת, מזבח הזהב, מזבח הפנימי. יש לו שלושה שמות לאותו מזבח, קטורת, זהב, פנימי. השם גם כתוב, עשית לו זר זהב סביב. עושים לב רק לדיוק מעניין, שבזר זהב סביב של הארון כתוב, ועשית עליו. ועל הזר זהב של השולחן ומזבח התורת כתוב, עשית לו. אז זה רומז שהזר זהב של הארון הוא כנראה יותר, קצת יותר גבוה. למעלה, לפחות במשמעות הפנימית שלו, מאשר הזר זהב סביב של השולחן והמזבח הגדול. עכשיו, מה זה השלושה זירים האלה? לפי חז"ל זה שלושה כתרים. כמו שרב שמעון אומר, שלושה כתרים הם כתר תורה, כתר כהונה, כתר מלכות. כתר תורה, הזר זהב סביב על הארון. כתר מלכות, הזר זהב סביב על השולחן, וכתר כהונה, הזר זהב סביב על מזבח הקטורת. אחר כך יש עוד משהו שנקרא בשבוע הבא, שזה גם כן כמו זר, רק שזה נזר. זה ציץ נזר הקודש של הכהן הגדול. הכלי שבכוחו לנצח, לקיים את מצוות מחיית עמלק. כמו שמוסבר בעריכות במיתורה אור והלאה בכל ראשי החסידות על פרשת צווה, שחל בדרך כלל גם פרשת זכור. מכל הבגדי קודש של הכהן הגדול, אותו בגד שיש לו כוח לנצח את עמלק, שהוא הספק באמונה, וידוע עמלק לגמרי ספק מאבא שם טוב, הוא ציץ נזר הכלי, הנזר. אז אם כן, יש בכלים של המקדש שלושה זר, וכל אחד הוא זר זהב סביב. ואחר כך, על הכהן בעצמו, על המצח שלו, יש את הנזר הקודש. לכן אנחנו גם כן השער בלשון הקודש שנתבונן בו, הערב הוא השער זר, זין ריש. עכשיו, מה הסימן, מה הדבר היפהפה? שבפרשה הראשונה של תרומה יש זר, זהב, סביב, אותיות, וסביב מילים. הדבר הכי דומה לזה, לפלא הזה, הוא דווקא בתחילת הפרשה הקודמת, פרשת משפטים.
שהנושא הראשון של פרשת משפטים זה כי תקנה עבד עברי, והנה הפלא הוא שבכל הפרשה הזאת של עבד עברי יש עבד מילים ועברי אותיות. אחד מהפלאים היפהפיים ביותר שיש בה, כאילו לעינינו, השכל שלנו בתורה, תורתנו הקדושה. עכשיו, דומה לכך הוא פרשת תרומה, שיש ביטוי מובהק שמופיע בהמשך. את הביטוי הוא לא מופיע, כמו שנסביר עכשיו, הוא לא מופיע בתוך הפרשה גופה, הוא מופיע כמה פסוקים אחרי הפרשה. ועשית עליו זר זהב סביב. יש הרבה רמזים יפהפיים בביטוי הזה, זר זהב סביב. אבל על ענייננו הוא סימן לכמה מילים וכמה אותיות יש בפרשה הראשונה, שיש סביב מילים וזר זהב סביב אותיות. כמובן בדיוק. עכשיו קודם כל נסביר את ההבדל. בפרשת משפטים הביטוי שהוא מהווה הסימן הן למילים והן האותיות הוא הביטוי שבתוך הפרשה גופה, הביטוי של הפרשה, ראשית הפרשה, כי תקנה עבד עברי, העבד עברי הוא הסימן. ואילו כאן הסימן של הוויקוד יתומל, אבל הסימן כאן הוא סימן שהוא לקוח מפרשת הארון שכתוב בהמשך. אז מה ההבדל? ההבדל הוא בדיוק אומר גם מה ההבדל בין פרשת משפטים לבין פרשת תרומה. פרשת משפטים זה נקרא פרשת דינים בחזר. משפט זה דבר שמובן על פי שכל. המשפטים אלו המצוות השכליות. אז מה, איזה אור מאיר במצוות האלה של משפטים? אור פנימי. לכן הרמז הן למספר המילים, הן למספר האותיות, הוא בתוך, הוא בפנים, בתוך הפרשה. כלומר שבתוכו, יש משהו בתוכו שהוא רומז, שהוא הסימן לכולו. אבל המקדש, גם בייחוד התרומה, סוד התרומה, וגם עשיית המקדש, ועשוד המקדש, ושכנתי בתוכם, מה שמאיר במקדש זה אור הסובב כל העמים. זה לא ממלא כל העמים, זה לא פנימי, זה לא אור פנימי, זה אור מקיף, אור סובב. בדיוק כמו הביטוי הזה, זר זהב סביב, שזר זה כתר, שהוא כבר סובב, הוא זהב, שהעולם לא ראוי, לא שייך לסדר ההשתרשרות הזהב, הוא מעל לסדר ההשתרשרות, והוא סביב, כל המילים האלה, זה סובב כל המילים. ולכן הוא גם כן מקיף לפרשה שהוא הסימן עבורו. אבל לא בתוך הפרשה. כמו שגם כתוב במעשה בראשית, שכל האותיות של האלף בית מופיעות במעשה בראשית חוץ מאות סמך. ואיפה הוא מופיע פעם ראשונה? סובב, הוא הסובב. לא שסמך באמת הוא סובב. אז מה הכוונה סובב? שהוא לא בתוכו מחוצה אליו, אבל הוא מקיף. הוא מקיף, הוא נוגע ואינו נוגע. מקיף קרוב. אז גם כאן הביטוי שהוא מהווה הסימן לפרשה הראשונה, שהוא הכלל של הכל, ויקוד יתומה ועשו במקדש, הוא ביטוי מובהק לעניין שהוא רומז עליו, שכל מה שמאיר, קודם כל שיהודי מתנדב להשם, ואחר כך עם נדבת ליבו ורוחו, מזה עושים מקדש לקודש ברוך הוא. כל זה ממשיך את הזר זהב סביב על הכלים של המקדש כנגד שלושת הכתרים הראשונים שרבי שמעון מדבר עליהם, כתר תורה, כתר כהונה, כתר מלכות, ואחר כך גם זוכים ל-
לציץ נזר הקודש של הכהן הגדול למסך שלו, שזה כנגד כתר שם טוב, עולה על גביהם.